הנצח, שהרשע סובב לו, הוא יראה את כוחו, כולם יודעים שזהו מנקיקיד. אז מטה בידם מאחורת חברם, כי זהו מנקיקיד. הדבר שצריך להבין לגבי אגדות עתיקות, זה שהסיפור לעולם לא מסתיים. אולי לא יהיו עוד עמודים להעביר, אבל תמיד יש עוד למסע. כשהוא עלה מהשאול, דימון בול קינג תקף. אי אפשר היה לעצור אותו, איש לא יכול היה להתנגד לו. איש מלבד מנקי קינג האגדי. השתמש במטה הקסום שלו כדי להרים הר קרוב, והוא לחד את דימון בול קינג מתחתיו. מנקי קינג אטם את ההר בעזרת מטה שרק הוא יכול היה להחזיק בו, וכך לחד את דימון בול קינג לנצח. לאחר שניצח בקרב, מנקי קינג נעלם ומעולם לא נראה שוב. רוצים עוד פרקים של לגו מונקי קיד? היכנסו לערוץ זום טון או חפשו אותנו ב-VOD.